מסתובבת ונשנה, רק אני אומר נצא. מאירי ירח חומות שטפים מהאהבה. ביורי היו שתי עלמות. שתי עלמות יפות היו. כל האוהבים הולכים. ואהבתי את שתנלי. זאת שלי הייתה וזאת שלי. ככה באו לי צרות טובות, שתיים הן ולא יודעות, זאת על זו וזו על זו. אחת ניסעתי להרים כדי לבדוק לנו. כדי לבדוק השמש. אבל אני אהיה בחוצה, אתה רואה אותם לכך הנס, כמו שאני יודעת, מסתכלת למטה, כאילו זה שייך אליי, כן? כן. זאת שלי הייתה בזאת שלי. למה? אבל לא, איך היא הלכה לבדוק? הרגל, נפילה אותי לצחוק. זה לא נורמלי. אני דברים שאם זה מגיע לכבוד שלי, לא מתעסקים. בוא נבוא ראש חתות. אה? זה פה. חלחתי. אישה. מה? אני לא כותבים חזן שלי. תכלס, וואי, אני חשבתי על זה. וואי, שרמה, זה אחלה פינה באמת. אין פה מצלמה, נכון? אה, יש את זאתי, מה זה הכל?